האי בוסי באוגנדה. אחד מאיים רבים הפזורים על ימת ויקטוריה שבאפריקה, ואחד ממוקדי האיידס הגדולים בעולם. כ-16% מתושבי האי הזה הם נשאי או חולי איידס. אחד מ6 תושבים נושא את הנגיף, אחד מתוך 3 תינוקות נולד כשהוא נושא HIV חיובי. המצב המדאיג הזה הביא לצמיחתם של מאות בתי יתומים באוגנדה. אי אפשר להקל את העובדה שכמעט כל ההורים של הילדים המקסימים והצוחקים האלו מתו מאיידס. הגעתי לכאן אחרי שאבא שלי מת. רוב הילדים הגיעו לכאן לאחר שהוריהם מתו מאיידס. רבים מתושבי האי הזה סובלים מהמחלה. זה יותר מדי. אלו היו חיים קשים מאוד, כי ההורים מתו מאיידס, לאף אחד לא הייתה תקווה. אבל כשדרייק הגיע, הוא הוציא אותנו משם והביא אותנו לכאן. גם אני גדלתי בצורה כזאת, לאבי היה בית יתומים, ישנו כולנו על הרצפה. דרך החמלה הזאת לילדים היתומים, החלטתי שאני לא רוצה יותר ששום ילד יגדל בצורה כזאת. דרייק הנאבו, או אבא בפי היתומים, הוא המלאך המושיע. הוא אסף אותם אחד מהאיים הסמוכים לאחר שאיבדו את הוריהם, וקיבץ אותם כאן, במקלט המוגן הזה, על גדות ימת ויקטוריה. זהו האזור של HIV, איידס, שהורס הרבה ערים וכפרים באוגנדה ובאפריקה. הדייגים מפזרים את האיידס בכל מקום, מאי אחד מעבירים אותו לעוד אי ולעוד אחד, וככה אתה יכול לראות הרבה יתומים, הרבה מוות, ואנשים ללא תקווה באיים האלה. וזאת הסיבה שהקמנו כאן את המקום הזה כדי לטפל ביתומים. היום הילדים בבית היתומים מתרגשים במיוחד. הצוות הישראלי מגיע. טיטו הליצן הרפואי ופרופסור דן אנגלרד הם צוות גם בבית החולים הדסה בירושלים, ממנו הם מגיעים. טיטו אחראי על השמחה של הילדים, ופרופסור אנגלרד אחראי על הטיפול בהם. כשהחליט אנגלרד להקים את ארגון ארט-ג'וי לאב המסייע לחולי איידס באפריקה, הוא גייס גם את עזרתם של הליצנים הרפואיים. ראיתי שצריך לא רק תרופות, שזה נקרא ART, Antiretroviral Therapy. הם צריכים הרבה יותר, קראנו לתוכנית Art-Joy and Love. לתת להם גם ארט, גם הטיפול התרופתי, גם ג'וי, גם שמחה וגם אהבה. ארגון ארט-ג'וי לאב שולח לבתי יתומים ולמרכזים רפואיים באוגנדה ובאתיופיה מתנדבים ישראלים. רופאים, אחיות, ליצנים וגם צעירים שבמקום לטייל במזרח או בדרום אמריקה מעדיפים לבוא לכאן ולעזור למי שצריך. אצלנו נוסע כל אחד שמסוגל לחבק ילדים. מי שלא מסוגל לחבק ילדים עם HIV לא יכול להצטרף אלינו. דבר ראשון, להיות מסוגל לחבק את הילדים. זה מה שהם צריכים, חיבוק ואהבה. גם פרופסור אנגלרד חוזר לכאן כל מספר חודשים. הפעם הוא הגיע ל6 ימים בלבד, ורשימת המשימות שלו היא ארוכה. הוא בעיקר סקרן לראות מה קורה במרכז הרפואי שעזר להקים. עד לפני שנה לא היו שירותי רפואה בכלל בכל איי אוגנדה. החולים נאלצו להרחיק עד בתי חולים באנטבה או בקמפלה. חלקם פשוט ויתרו מראש, לפעמים גם במחיר החיים שלהם. Good to see you. Good to see you. How are things? Things are okay. We are getting ready for the clinic day. We're even going to circumcise. Yeah. So we're going to a very hectic day today. Okay, so later we'll see how many came until now, how many positive. Yes. I had some reports. Yes. You do excellent job. אלינאו בן 4 הגיע היום למרכז הרפואי עם סבתא שלו. אמא שלו חולה באיידס ולא מסוגלת לטפל בו. No ear problems? No. גם אלינאו הקטן נשא של HIV. לאחר שהאמא סירבה לטפל בו בתרופות, הסבתא לא ויתרה, לקחה את אלינאו הקטן תחת חסותה והתחילה לתת לו את התרופה לאיידס.
he has been getting used to the medication. Yeah, he has no problem in swallowing the tablets. He eats well, he plays. לאלינאו היה מזל. סבתא שלו הבינה כי אם נכדה לא יתחיל לקבל תרופות, הוא ימות. בחדר הסמוך שוכבת שרון, בת ה-16, שילדה תינוק בבית לפני כמה ימים. So before delivery, she was fine. You have vitamin K to give to the child? Yeah, we gave. You gave. Good. No, it's not very tight, it's soft. רק כשהגיעה למרכז הרפואי התברר לה שהיא נשאית HIV. Can we examine the child? It not looks infected here. That's good. Okay, can I listen to the lungs? Tell her to... פרופסור אנגלרד חושש כרגע ששרון פיתחה זיהום מסוכן ברחם, ובעיקר שהתינוק, שעדיין לא נתנו לו שם, נדבק באיידס. It had leg, but it can be normal this age. הוא נותן הנחיות רפואיות לצוות המקומי ולדוקטור רעות הראל, רופאה ישראלית שהגיעה לא מזמן לאוגנדה. There is situations where you continue with IV treatment. רעות הגיעה לכאן עם בעלה איתן ועם בנם בן השנה וחצי אייל. שניהם סיימו לא מזמן את לימודי הרפואה בישראל והחליטו לבוא להתנדב באוגנדה. מהר מאוד הם מגלים כי המשימה שלהם עוד יותר קשה ממה שחשבו. יש פער מאוד גדול בין מה שאנחנו מכירים ברפואה של ישראל לבין מה שאנחנו יכולים להציע להם פה. בעיקר בפן הטיפולי וגם האבחוני. דברים בסיסיים כמו בדיקות דם שאצלנו עושים על כל ימין ועל שמאל, וכאן פשוט אין. מאוד מתסכל לבוא ולטפל בילד עם אסתמה בלי ונטולין, בלי שום אינהלציה, ואתה מאוד מוגבל במה שאתה יכול לעשות. מוזס בן ה-14 הגיע לכאן לפנות בוקר עם התקף אסתמה קשה. He came in 6 o'clock in the morning with heavy breathing, difficulty of completing sentences. They don't have any inhalation. His pulse is a bit slowed down to around 110, but now it's 85, 86. הבמאית שלנו מיהרה להביא את משאף הוונטולין שלה, אבל אז התעוררה בעיה חדשה. איך להשתמש במשאף? אחרי מספר ניסיונות לא מוצלחים ללמד את מוזס להשתמש במשאף, טיטו נכנס לתמונה, ולמעשה הבהיר לכולם את המשמעות האמיתית של להיות ליצן רפואי. כן, אבל הילד בגיל הזה תשים מאוד שם. אוקיי, כן? Close enough. Niga, be careful. Good! Chief, hey, I'm a man. Good. Another one, by yourself, hey. Ska. Good! בעוד כמה שעות טיטו ופרופסור אנגלרד חוזרים לישראל, אבל לפני זה הם צריכים למלא את אחת המשימות החשובות ביותר. הם עולים על סירת עץ קטנה ומפליגים לאי שממול, קצ'נגה. קצ'נגה נחשב על ידי המקומיים לאי עם תנאי המחיה הקשים ביותר, אחוזי האיידס הגבוהים ביותר, ומספר הילדים הנטושים הגדול ביותר. אחוזי האיידס בקצ'נגה גבוהים במיוחד, בעיקר בגלל חוסר מודעות למחלה. התושבים כאן לא יודעים כיצד להתגונן מפניה, וכאשר הם חולים, לא יודעים בכלל שניתן לטפל בה. את זה בדיוק הצוות הישראלי מנסה לשנות. טיטו אמור למשוך את תשומת ליבם של הילדים והמבוגרים, להוביל אותם למרכז האי, ושם פרופסור אנגלרד ודרייק יעבירו את המסר. Remember my request to put emphasis on pregnant women. Yeah, pregnant women, because too much. We can decrease the number of children with AIDS. Yes. תושבי קצ'נגה, באנו לכאן היום עם משלחת רופאים ישראלים להגיד לכם שמעתה והלאה אתם לא צריכים לנסוע עד אנטבה או קמפלה כדי לקבל טיפול רפואי. אתם רק צריכים לעלות על סירה ולהגיע לבית החולים רפה באי בוסי. אמהות, כשאתן בהיריון זה חשוב מאוד להיבדק ולראות שאתן לא נשאיות איידס כדי ללדת תינוקות בריאים. אל תמותו מאיידס. גם קריס ופרסי מצטרפים אלינו לקצ'נגה. הם נולדו שם, איבדו את ההורים מאיידס והפכו לחלק ממסת הילדים העזובים. עבורם זה לא טיול,
זאת תזכורת כואבת לעבר שלהם, עבר שממנו הצליחו להיחלץ. This is the home where I used to live. If I see the children like this one, I just see how I lived to be like him because I feel having a desire to come back and I help my brothers and sisters. Yeah. בוקר חדש עולה על האי בוסי. בבית היתומים, הילדים הקטנים הולכים לבית הספר. במרכז הרפואי, מוזס מרגיש יותר טוב ומשתחרר הביתה. אבל שרון והתינוק הקטן שלה עדיין מאושפזים. פרסי וקריס ימשיכו לחלום על עתיד ורוד יותר. רעות, איתן ואייל ינסו להתאקלם בסביבה החדשה, ופרופסור אנגלרד וטיטו כבר תכף עוזבים וחוזרים לישראל. אבל עבור כל אלה, הגדולים והקטנים, הקשר הזה שנוצר בין הישראלים לאוגנדים הוא משנה חיים. בתום המסע הזה, בכל ישראלי יישאר משהו מאוגנדה, ובכל אוגנדי משהו ישראלי.